נסיים אותו פה על המשטח. יש פה קמח. נכון? אבל תביא לי קצת. תביא לי קצת קמח. תכף, אני קודם כל אוציא אותו על המשטח. ואתם עדיין תוכלו לראות מה הצבע שלו. אבל לא לקחת עוד קמח כדי שיצא לנו יותר שקיות. לא שמת בפנים. אבל זה יהיה שקיות שלך. לא, רק אחד אנחנו מקבלים. יהיו איזה אחד. כל אחד מקבל. מי שרוצה יכול להגיש. תוריד את זה. שזה... תחזיר את זה, טל, חבל. אפשר להביא את זה. לא, לא לקחת סתם, לא לקחת. שימו את זה פנימה. אני רוצה שתרדו לפה כדי שתראו מה יוצא. בואו תראו מה קורה. אם תשימו בשיער ולשיער. הנה, תכניס את היד ככה לכאן. וואי, זה חום. יאו. לא, זה לא חד. מה זה? וואי, מוצלח מאוד. נכניס את היד לכאן. טוב, אתם רוצים לראות? אנחנו רוצים להמשיך בתהליך. כולם יורדת למטה. אם זה רטוב זה יכול להחליף. שלב ופאר למטה. מה לא לדחוף? עכשיו. אתם לא עושים קמח מצות? נמוכים מקדימה, גבוהים מאחורה. אני נמוכה. תלחץ על הכפתור האדום. בדיוק, אבל אני נמוכה. אדום! כל הנמוכים יותר. יאללה, קדימה לרקוד. 3, 4, ו... רבי נחמן, נחמן מאומן. עכשיו איך הוא רוקד? המרקד. זוז קצת אחורה. גלעד אחורה. מכונת תראו המרקד. לכולם איך הסובין בלבד יוצאים. אבל איך זה מנפה? רק החלק הקשה בפנים יותר. יש נפה שמסתובבת במהירות. מהנפה יוצא הקמח. ולמטה? ומה שלא שורד, כי יש פה מין שבלונה כזאת. כן, בטח. אפשר לראות את ה... זוזו אחורה, תנו למי שלא ראה לראות. גלעד אחורה. תראו, זה החלק הכי קשה שלנו. נאורה, גלעד זז, אז את... איפה אתם זורקים אותו? אנחנו לא זורקים אותו, אנחנו נותנים את זה לבהמות. גלעד אחורה. איזה חיות אוכלות את זה? איזה בהמות אוכלות? וואי, זה מעדן לי באמת. אני לא רואה. מביאים את זה בתוך תערובת. אני לא גם לתרנגולים, אבל פחות לתרנגולים, כי כמה שאני יודע, תרנגולים לא טוב שיאכלו את הדברים האלה, כאילו שזה שהם יאכלו. אז זהו. אני לא. את הנגלה הזאת אנחנו מנפים. גלעד אחורה ניפינו. עכשיו. עכשיו מי שרוצה יוכל להרגיש את הסובין. אני... תקחו מהסובין ותרגישו איזה מחוספס זה. זה לא גם... גם אני רוצה. למה אז אני זהו. רוצה? שנייה, רק רגע. זהו, תשימו מהרצפה. זה החלק הכי קשה. תביא להרגיש, טל. טל, תביא להרגיש. אולי להיות תנפים. עכשיו, זה לצמחונים, זה כבר. יש כאלה ששמים את זה ביוגורטים, בסלטים. לחם הדבר מוסיפים הזה. את זה. נכון. זה טבעונים. זה פירורי לחם. טוב, זה רק כמעט קורה לך שנגיע לזה. זה פירורי לחם הדבר הזה. זה נראה כמו... עכשיו, בואו תראו מה מסורת. קורה. בוא נסורת, אני לוקחת רק מנוקה. עכשיו, בואו תראו מה קורה. בואו. מי הגיע לבקר אותה? איזה טוב. שלום. יואו, זה כבר חמאה. שימו לב מה יצא. אתה מכיר אותה? רק רגע. אחד של נפול. מה זה נפול? זה החברים שלנו, שהיו אצלנו. זה שתי עסקים. לא, כרגע זה רק השק האחד ששמנו. וואי, אחרי שאנחנו כל זה עושים משק אותו אחד? פה, כן, אבל זה או שעשינו שק יחסית קטן. אבל זה כאן. עכשיו את תראו הקמח מה הזה, אל תיגע, פאר, זה תשאיר את זה נקי, אנשים צריכים לאכול את זה. את הקמח הזה אנחנו שמים פה. אחר כך אוכלים מזה פיתות? יש לי חן. חיים, אנחנו נכין פיתות? נשאר כאן קמח! אני לוקחת. נשאר כאן קמח! נכון. בוא, אני רוצה לסגור ואני רוצה להמשיך, טוב? אנחנו מכינים פיתות בקמח השם. עכשיו, זה קמח של 70%, למה? הנפה הזו מוציאה 30% מהסובין. די! מי שממש... תקשיבו, יהודית וגלעד הפסדתם משהו. יהודית וגלעד לא שמעתם. זה עכשיו זה לא קמח מלא אבל 70%, כי 30% מהסובין יצאו. הנפה המרקדת מוציאה עושים קמח? קמח לבן, מנפים אותו עוד ועוד ועוד ועוד, אבל במכונות אחרות, גדולות יותר. רגע.